מחפשים מקצוע שיש לו המון ביקוש בשוק העבודה, משכורת גבוהה ולא צריך בשבילו תואר ראשון? יכול להיות שהנהלת חשבונות זה התחום שלכם. ישנן 3 רמות של הסמכות למנהלי חשבונות. סוג 1, הנהלת חשבונות בסיסי, סוג 2, הנהלת חשבונות מתקדם, וסוג 3, הנהלת חשבונות ראשי. ניתן גם ללמוד קורס המשלב את סוג 1 ו-2, וגם ללמוד קורס שמלמד את תוכנת החשבשבת. עבודתך כמנהל חשבונות תכלול ניהול דוחות כספיים, עבודה מול תוכנת ניהול חשבונות, והתנהלות מול רשויות המס. מנהל חשבונות בתחילת דרכו מרוויח כ-5,500 שקלים, והשכר הזה יכול לעלות משמעותית עם הוותק הנצבר. לבוגרי הקורס שיעמדו בהצלחה בבחינות משרד התמ"ת יוענקו 2 תעודות, תעודת גמר ותעודת מקצוע של משרד התמ"ת. עכשיו כשקיבלתם את כל המידע על מסלול הנהלת חשבונות, תוכלו לבחור את המוסד שיהפוך אתכם למנהלי חשבונות מוסמכים.